שלום למאזינים וכל היהודי, אנחנו בפרק נוסף של ההסקט מדברים בהר. כאן אלחנן גרונר, איתי מנחם בן שחר. שלום, שלום. שלום מנחם, מה קורה? על הכיפק ברוך השם, ואנחנו מדברים היום. כן, היום האמת נושאים לא הכי שמחים, לצערי. אבל חשובים. כן, שני יהודים שנפטרו וככה קצת עבר מתחת לרדאר. נפטרו אחרי מאבק ממושך. ניצולת השואה שמאשקלון, נעמי פרלמן, שנפגע מרקטה, שירו מחבלים בשומר החומות. שכבה 9 חודשים. נפטרה השבוע. ועל חסיד ברסלב, משה ברבר, שאחרי פציעה של 18 שנה מפיגוע בקבר יוסף נפטר. שבוע שעבר, ובכלל קצת ניגע במה שקורה בשכם, מחבלים, כניסות, קבר יוסף. האזנה נעימה. כן, אז נעמי פרלמן מאשקלון, אישה ב-91, תראה מה היא עברה, עלתה לארץ אחרי השואה, הייתה, נולדה בפולין, ברחו המשפחה לרוסיה, אחרי זה עלו לארץ ב-1950, זאת אומרת, באו פה ממש בתקופה של, של ההתחלה, הייתה, הקימה משפחה, נפגעה, את הפגיעה שלה כולם זוכרים דווקא, נכון? היה שם... זהו, הפגיעה זה היה בזמן שומר החומות, פגיעה ישירה של טיל בבית באשקלון, והעוזרת... העובדת זרה שהייתה איתה, עובדת סיעודית, היא נהרגה, והיא עצמה נפצעה בצורה מאוד מאוד קשה, ובעצם הייתה מאושפזת, אם אני מבין נכון, עד השבוע. כן, על הבעיות ברגליים, ומשפחה ממש ניסו, השקיעה הרבה, נלחמה על חייה, והוכרעה. כן, ונפטרה, ואתה יודע, חוץ מזה, שאתה יודע, כל יהודי שכמובן, נרצח, נהרג, זה כאב גדול. שתי נקודות תפסו אותי בסיפור שלה. אחד, שזה קצת עבר מתחת לרדאר. היום. זאת אומרת, תשמע, זה לא חדשות, זה לא ניוז, כאילו... היא כבר שומעה בתור פצועה קשה, אוקיי, נהרגה. בסדר, אז נעשה איזה דיווח, איזה דיווחים, אבל זה לא הכריד את המדינה. וזה צריך להכריד את המדינה. יהודיה נרצחה. יהודיה נהרגה. הדבר השני... שהיא ניצולת שואה. עכשיו, איפה, מאיפה זה קפץ לי? כי הערבים האלה מחשמם באיזשהו ערוץ, פרסמו הדעות נעצה כאלה, שמחה על עליה, שהנה, מה שהיטלר מחשמו לא הצליח, אנחנו הצלחנו. באמת? כן, כן, בלי להתבלבל. לא זוכר את הניסוח המדויק עכשיו בערבית. הפצת את זה, זה חזר. כן, זה אף בקבוצות. ואתה אומר לעצמך, ריבון העולמים, כאילו. הם לא מתבלבלים. יהודיה, עזוב אותם. לא, אני אומר על עצמנו, אני אומר על עצמנו, בסוף יהודיה עברה את הגלות, את הגיהנום הכי גדול בגלות. הגיע לפה, גיד לה זה, ובסוף, באשקלון, בבית שלה, במדינה שלה. טיל מעזה. טיל מעזה, שחבורת אפסים שאנחנו הקמנו אותם בכלל, ונתנו להם להתחמש, ועכשיו לא יודעים להתמודד מולם. וזה אולי התמצית של מה שקורה פה, כאילו הסיפור ש... שאתה משתגע, אתה אומר, בשביל מה הקמנו מדינה? כאילו, הקימו, הגיעו פה אנשים, הקימו מדינה כדי לשמור על היהודים, כדי להגן על היהודים, שיהיה מקום ליהודים. והנה פה ניצולת שואה, למרות שיש, לא חסר הצבא, הרי כל הזמן אמרו, השואה הייתה, לא היה צבא ליהודים, כן, לא המדינה ליהודים. אתה לא יכול להשוות המספרים, לא, ברוך רגע, השם. רגע, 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 אני לא בא להגיד שעכשיו יש פה שואה. אבל אני אומר, יש פה צבא. הצבא הזה יכול לפעול, הצבא הזה יכול לרסק את העזה. המדינה הזאת יכולה להגן על היהודים, והיא לא עושה את זה, כי איבדנו את הדרך. זהו, לא, כדי לא להיות דיון שטוח מדי, אתה חייב להודות שיש אנשים שהם בטורים מאוד מאוד גבוהים, בעיני עצמם משקיעים בביטחון המדינה. זה לא כאילו שאין שר ביטחון, אין שר ביטחון, אין צהל. זה עוד יותר ממחיש בעיניי את האבסורד, שיש. זאת אומרת, אם היינו בגלות, טוב, נבח, מה נעשה? יש, ויש אנשים שאומרים בזה חשיבות, ומשקיעים בזה המון. יש שייגצים, שקוצים שזורקים עלינו אבנים, ואין מה לעשות, נבח, אנחנו בגלות. ואנחנו לא בגלות. אנחנו פה,
בארץ ישראל. אנחנו פה, וחשוב לנו הביטחון, אנשים משקיעים בו מאוד. נכון, אולי אני אכנס לזה עוד מעט יותר. זה לא האפקט של הכוח. יש את הכוח הזה, הכוח קיים. ויש מוטיבציה. יש הכל, אבל יש איבוד דרך, והאיבוד דרך הזה מביא בסוף לזה שניצולת שואה מוצאת את מותה בבית שלה באשקלון. מטיל של חמאס, שזה ארגון שמדינת ישראל יכלה לשבר ולמגר ולהשמיד מזמן. כמו כל הלאומיות הפלסטינית, כן. שהיא כידוע צומחת מתקווה, וברגע שיגדעו לה את התקווה ויהיה לה יאוש, יבוא שלום על ישראל. אז השבוע נפטר חסיד ברסלב, משה ברבר, שהשם יקום דמו, שנפצע בפיגוע בקבר יוסף בשכם, ליד קבר יוסף לפני משהו כמו 18 שנה, ואנחנו רוצים לדבר עם יעקב בן ניסן, חסיד ברסלב, חבר של משה. שלום יעקב. שלום לך. שלום לך ושלום לכל המאזינים. שלום, ערב טוב. טוב, אז קודם כל, אנשים נראה לי לא כל כך, גם אני לבושתי אמר, לא ממש זכרנו את האירוע שבו נפצע משה, אם אתה יכול טיפה לתת זמן, הקשר, מה היה באירוע הזה? כן, בהחלט, אנחנו מדברים על לפני 18 שנה, בתאריך י' כסלו, תשס"ד, משה ברבר, יחד עם קבוצה של עוד 17 יהודים מרחבי הארץ, נכנסו לקבר יוסף, וביציאה מקבר יוסף הם יצאו לכיוון יש כמובן את הכניסה לתום שכולנו מכירים שנכנסים עם האוטובוסים, יש את היציאה הפנימית, פנימה יותר לכיוון מה שנקרא ציר ים, ושם איזה מחבל ארור עומד ומשחרר צרור לעבר הרכב. משה היה הנהג, הוא קיבל מיד כדור בראש, ו כל הקבוצה היו איתו, כמו שאמרנו, 17 חבר'ה, מתוכם נפגעו עוד איזה 3 או 4, והיה שם באמת אירוע מאוד קשה, לקח משהו כמו 40 דקות עד שכוחות צהל נכנסו למקום. בזמן הזה חסידים ממש לא יודעים איך להתמודד עם האירוע שנוצר, תקועים בסמטה בתוך שכם, המחבלים יורים עליהם, ורכב פריטנדר עם 17 איש, מאוד תפופים, והם בחסדי שמיים הצליחו לחלץ מהאוטו הזה, נכנסו לאיזה בית נטוש שהיה שם מול הרכב, חיכו לחיילים, שבאותו זמן הם יודעים שהחבר שלהם נמצא על ההגה והראש שלו נשמט כזה, ופשוט 40 דקות של לחץ וטורף היה שם, ולאחר מכן נכנסו כוחות הביטחון והצליחו הוציאו את כולם מחוץ לעיר. ואמבולנס הגיע לקחת אותו? הביאו מסוק. הביאו מסוק שפינה אותו ביחד עם עוד שניים. שניים, כן. עוד שניים התיסו אותם, היו ממש פגועים קשה. ומאז בעצם עד היום הוא היה במצב ככה. אז דבר שונה, אני חייב לומר שבאירוע עצמו, הדיווח היה כבר בקשר, וכפו לו חייל להתפרסם ברשת, אמרו שהוא נהרג. כן. ובחסדי שמיים, הטיסו אותו לבית חולים, לתל השומר, הצליחו לייצב את המצב שלו, ובמשך חודשים ארוכים הוא היה מושפז במצב קשה מאוד וקריטי בתל השומר. לאחר מכן, היה איזה שיפור במצבו שהוא לא חזר לעצמו בכלל, אבל הוא כן, ב-15 שנה האחרונים, אני חושב, הוא קצת יותר, הוא היה בבית של אמא שלו בחולון. הוא לא היה מחובר למכונות הנשמה או דברים כאלה. היו צריכים לעזור לו. אה, נכה. הוא היה מדבר? שלום, אה, נכה. מדבר, הוא לא יכול לדבר, הכל שלו הלך, אבל היה אפשר לתקשר איתו, היו מדברים איתו, היה מבין מה מדברים איתו, היה מצטרף עם עם הפה, מנסה לשיר, מנסה לדבר, אבל לא הצליחו ממש לשמוע אותו. הייתם בקשר איתו? הלכת לבקר אותו? כן, כן, בוודאי, היינו אצלו כמה פעמים, אמא שלו שתהיה בריאה, ממש טיפלה בו במסירות נפש
אינסופית, מבוקר עד ערב, התאגה לו, לקחה אותו לטיפולים, בפיזיותרפיה, וכל מה שרק אפשר. בכלל, על המלחמה גדולה, אחרי האירוע, משרד הביטחון בכלל לא רוצה להכיר בהם, אמרו מה, נכנס לשכם, זה בעיה שלו, היא נלחמה על זה ממש בכל הכוח, ובסוף כן הכירו בו, ודאגו להם מבחינה תקציבית לפחות שלהם, לשלם לעוזרים, ודירה ורכב, כל מה שקצת היה להקל מעליהם, וככה הוא חי ב-15-18 שנים האחרונות, עד שלפני חודש, הוא נשבק בנגיף הקורונה, וצערנו זה הסתבך לו בבית החולים, והוא נפטר. אין ספק שהאירוע בקבר יוסף השפיע על כל הדבר הזה, כי הוא היה בן אדם מאוד חזק. כן. חזק מאוד, היה חסון, והפך הכל צעיר בין 40 ו-44, אני חושב. ואין ספק שהפגיעה הזאת בקבר יוסף על ידי המחבלים, היא גרמה לו שככה בסוף הקורונה הצליחה להכריע אותו. מה שכן, חייבים לומר, משה ברבר, לומר שהוא חלוץ הנסיעות בקרי יוסף, הוא בחור בעל תשובה שהגיע מחולון, היה בתור חילוני, בן אדם מאוד רציני, כאילו חבר'ה מן, עם החבר'ה היה אוהד שכדורגל, היה ממש זה, ולפני באזור שנת תשס"א, המחבט, הוא התחיל להתקרב ליהדות, הוא התחיל קיבל את העניין הזה שקברי צדיקים, שבשומרון, הקלה היה מגיע לנסיעות לישוע בינון, פעם בשבוע היו נכנסים לישוע בינון, כלב בנפונה, כל הכברים שם בצומת אריאל, ולאחר מכן, איך שצהל נכנס לשכם במבצע חומת מגן, בתפשין סמך ב' אנחנו מדברים, אחרי פסח היה את היום הראשון שפרסם ככה שאפשר לנסוע לשכם, חבר'ה התארגנו, כמה מאות אנשים הגיעו, והוא גם איכשהו שמע, מה אני חייב להגיע לקבר יוסף, ואני זוכר את אותו מוצאי שבת, היינו שיירה של מכוניות שיצאה מצומת תפוח, הוא פשוט כל כך הבער בו להגיע לקבר יוסף, הוא עקף את כל המכוניות בכביש חווארה, הוא עקף את כולם, הגיע למחסום הרכב הראשון, אומר לחיילים. היה לו ג'יפ אז? לא, באותו תקופה עוד לא היה לו ג'יפ, בהמשך הוא הביא ג'יפ, כשהדרכים החלו להיחסם, אז הוא הביא ג'יפ, אנחנו נראים על היום הראשון, הוא היה עם רכב פורד, ישן כזה, הגיע למחסום, אומר לחיילים בשיא הפשיטות, אני רוצה להגיע לקבר יוסף, חיילים לא הבינו מה קבר יוסף, אבל כיוון שכבר היה הרבה מכוניות מאחוריו, אז הוא אמר להם, אני רוצה שנייה לעשות פרסה, אין בעיה, אני אחזור. נתנו לו להיכנס, ואז איך שהוא נכנס, הוא נתן גז, נכנסנו לתוך העיר, והוא פשוט התחיל לחפש איפה זה קבר יוסף, והוא עשה עולה בקבר יוסף לפני זה, ולא הכיר את המקום, ונסענו בתוך העיר, וחיפשנו הסמטאות ובכבישים, וכל העיר הייתה מלאה טנקים, ושופלים. אני רק רגע עוצר אותך, באמת, הנושא של כניסות ככה פיראטיות, זה, יש על זה הרבה, יש דעות לכאן ולכאן, אבל באותו זמן זה היה כשהעיר נשלטת לחלוטין על ידי כוחות צהל, אף מחבל לא מוציא את האף שלו ולא, אין נפש חיה ברחובות, אז נסיבות מקלות, מה שנקרא. כן, אני כבר באותה תקופה היה באמת על זה דיון הלכתי בנושא הזה, והיו הרבה רבנים, גם רבנים מהשומרון שאמרו שאין שום בעיה ותראו את הדבר הזה, אנחנו יודעים גם שלאחר מכן גם קבוצות מתאר ומתאמר ומילון מורה מכל היישובים היו מצטרפים לנסיעות האלה והם נכנסים, ואני חושב שזה מה שפתח את הדרך. אני רק חייב לספר נקודה מעניינת, שבאותו לילה נכנסנו לעיר והתחלנו לחפש איפה הקבר, ובצומת, אני חושב, בצומת הממתקים עמד טנק, ומשה החליט שהוא חייב לשאול את החייל איפה זה קבר יוסף, והוא יוצא מהאוטו והוא צועק לחייל, יהודי, יהודי, יש פה יהודי. אז החייל אומר לו, זה חייל שעומד למעלה, אומר לו, מי אתה? מאיפה אתה? הוא זורק לו תעודת זהות, הוא אומר לו, מה? אתה גר בחולון, אנחנו שכנים, איך הגעת לפה? באמצע הלילה אין לך מה לעשות, תגיע לקבר יוסף. בסופו של יום, באותו לילה, באמת הוא לא הצליח להגיע לקבר יוסף. לאחר מכן היו אחרים שכן הגיעו, אבל מאז נכנס בו הבירה הגדולה לקבר יוסף, במשך שנתיים הוא נסע לילה-לילה, פשוט לילה-לילה, כניסות שלא כולם אפילו ידעו עליהם, מה נוסע עם הוא ועוד רכב אחד,
הוא פשוט, הוא לא פחד מכלום, לא פחד מכלום, זה פשוט לא, הפחד היחיד היה אולי מכוחות הביטחון שהיו עורבים בשביל לעצור את אלה שנכנסים, ובחינת ערבים הוא לקח את זה בתור מלחמה על קבר יוסף, חייבים להציל את המקום, והוא היה מאות פעמים, בלי גוזמן, הוא אומר מאות פעמים, לילה, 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 יוצא מחולון, או אחר כך כבר הגיע לירושלים, נוסע לשכם, נכנס, מתפלל, יוצא, היה לו מהלך השנים, סיפורים, לא אחד ולא שתיים, וכמובן שהוא היה נעזר הרבה, היו נעזרים בגבעת רונן, שהיה שם עד היום, על יד הרבחה, זה היה בעצם הבסיס. כן, היה בסיס, לפני שנכנסים, אחרי שנכנסים, תמיד היו מעריכים אותו ואת כל אלה שמגיעים. כן, אם היינו קמים בבוקר ורואים ג'יפים של משטרה מסתובבים, אז הבנו שהיה בלילה כנראה כניסות. בדיוק, המשטרה באותה תקופה האמת השקיעה מאמצים גדולים לעצור את האנשים ולמנוע מהם לעשות את זה שוב, אבל בסופו של יום, אפשר לומר היום שרואים ש... המלחמה ניצחה, ורואים היום יש כניסות כל חודש, יש פעם בשבועיים אפילו עכשיו בתקופה האחרונה. ברוך השם, צריך לזכור את זה שכולם ידעו שהיהודים, יהודי הזה, אנחנו זוכרים גם את בן יוסף לבנת, השם ייקום דמו. יש כמה יהודים שנרגו בדרכם לקבר יוסף, אם זה הרב הלל ליברמן, השם ייקום דמו. אז יש עוד יהודי אחד שצריך באמת להכניס אותו לרשימה ולזכור אותו ו... אין לו ילדים, הוא נפטר בלו ילדים, אז באמת זה שיכול ללמוד אלו לשמתו, שמו משה בן בנימין ואסתר, שם יקום דמו. אמן. וחייבים לדבר גם על המעשה החסד שלו הגדולים, אני יכול לספר לכם שבאותו לילה שהוא נפטר, זה היה ביום חמישי בלילה, והיינו באותו בחורים, היינו מתרחים אצלו בשבתות, והוא כבר הכין את כל האוכל, עוד לפני שהוא נצא ביום חמישי, הוא הכין את כל האוכל לשבת. בחולון עם אמא שלו או שהוא כבר... לא, בירושלים, זה כבר תקופה שהוא כבר התחזק, הוא כבר עבר לירושלים, הוא נכנס לישיבה של הרב ארוש, והוא החל ללמוד ממש מבוקר עד ערב. תקופה לפני הפיגוע, הוא הפסיק לנסוע לשכם, במשך כמה חודשים הוא כבר לא נסע, היה לזה רב שהתייעץ איתו, אמר לו לא לנסוע, והוא התחיל לשבת ללמוד, הוא היה לומד ברציפות, כמו שהוא נסע לשכם, בכל הגבורה הגדולה, הוא גם התחיל לשבת ללמוד בוקר עד ערב, היה יושב על הגמרה עם כל הקושי בתור בעל תשובה שלא כך יודע ללמוד, היה יושב שעות, אנשים סיפרו שראו אותו מתפלל תפילת 18, שעה, שעתיים לפעמים, היה ממש מסירות נפש על התורה ועל התפילה, וכמו שאמרתי, בשבוע האחרון הוא הכין כבר את כל האוכל לכבוד שבת ביום חמישי, ובלילה הוא נסע לשכם ונפגע, ואני עד היום לא אשכח את השבת הזאת שישבנו בבית שלו ואכלנו את האוכל שולחים, רק התפללנו עליו וחיוונו שזכות החסד הזה שיהיה לו רפואה שלמה, באמת הוא קיבל מתנת שמיים שהוא חי עוד 18 שנים, זה לא היה בכלל פשוט הדבר הזה, הוא קיבל כדור לתוך הראש והכדור הזה נשאר בראש עד יום מותו, אפילו לא הוציאו אותו, ו... אין מה לומר, אני רק שמענו שנפטר, באמת זה היה בשורה קשה בשביל כולם, וכולם זוכרים אותו, כמובן מי שהיה באותו דור ודאי זוכר אותו, תור אחד שנתן לכולם את ה... אני עד היום זוכר את הפעם ראשונה שהוא הגיע בתור בעל תשובה, שהוא בקושי חזר בתשובה, היינו נכנס אותו יחד בישוע בן נון, הוא כל רגע אמר באמונה וביטחון, באמונה וביטחון, זה היה הסיסמה שלו, שלא משה מתוך פיו. עוד סיפור אחד, ברשותכם, אחרון, הייתי איתו פעם אחת, נכנסנו לפני ראש השנה, באחד הלילות, ואיך שיצאנו מהציון, הגיעו שתי ילדים צעירים, ממש בני 15, ופשוט נעמדו, זה היה נדיר, כי הערבים באמת לא מסתובבים שם בשעות הלילה, אז העיר הייתה שקטה וריקה, לא היה שופים ולא היה אף אחד, היית יכול לבוא לציון, ואיך שיצאנו היינו בריאים רכב, ראינו זה שתי נערים, ממש נערים עומדים, ופתאום התחלנו לנסוע כאילו לכיוונם כדי לצאת, אחד מהם פתאום מוציא אקדח, ויורה מטווח 2 מטר, הוא יורה על האוטו, וניסי ניסים, החלונות נשברו, והכדורים החליקו על השמשה של הנהג, איפה שמושה ישב וכל זה, ומושה רק כל הדרך עד שיצאנו מהעיר אומר,
למה לא דרשתי אותם? למה לא דרשתי אותם? עכשיו אני חוזר לרוס אותם. הוא כל כך הצטער שהוא לא הצליח לנקום בהם על היריות האלה שהם ירו, ובניסי ניסים, אז כמו שאמרתי לך, יצאנו ואף אחד לא נפגע, ופשוט ראו אז ניסים עין בעין בתקופה הזאת, כולם עד אותו פיגוע שאנחנו מדברים עליו, זה שנתיים אחרי שתחילו הכניסות, היה פשוט ניסים ונפלאות, והמלחמה הזאת, כמו שאמרנו, כן, אז זה בעצם כן. טוב, תודה. רק דבר אחרון, אני חושב שאתם בתור חברים, אני גם זוכר אותו במאומם, אבל בטח תעשו איזה משהו של הנצחה, כדי, כמו שאתה אומר, שכולם ידעו שהיהודי שהיה לו כיסופים גדולים, כוסף ליוסף, שזה יישאר במודעות איכשהו, אם יהיה לכם רעיונות. אז באמת, לפני מספר שנים בודדות, הוציאו ספר, הסופר העיתונאי אלחי וייס, והעמוד שער של הספר דווקא, אז יש תמונה של משה עם הג'יפ, לא הסתרנו את הג'יפ, ברבות הזמנים, כשהצבא היה ממש חותם את הכניסות לעיר. זאת אומרת, יש המצחה שם בספר. יש ספר שלם, עם סיפורים עליו. עוד מעשים טובים. כן, עשינו עליו גם כתבה בקול היהודי, אפשר להסתכל, אז... תודה יעקב על השיתוף, על הדברים, שיהיו בשורות טובות. את הבמה לומר את הדברים. ישר כוח גדול להתראות. טוב, ובאמת הכניסות האלה לקבר יוסף, הפיראטיות, שאתה יודע, אין ספק שיש פה מורכבות גדולה, מצד אחד ניסים גדולים, כמו שהוא מתאר, מצד שני... ניסים עד שבסוף אין נס. כמה יהודים שקיפחו את חייהם גם. אבל אין ספק שכל המאבק הזה שהראה שאנשים מוכנים למסור את הנפש על קבר יוסף, הוביל בסוף לכניסות המאושרות על ידי הצבא, שזה... פעם בחודש פלוס מינוס, נכנסים אוטובוסים, כגנבים בלילה לצערנו. זה הכל היה באמת במטרה להפסיק את הכניסות הרגליות, ולהכיל אותם, מה שנקרא. לכן זה היה בתקופת ניצן אלון, כי הוא גדונר, הוא השקיע, שם טלטליות פה באורחים של כמה קילומטר, ליד בעד שלוש, ליד תפוח. סרטון שצילמתי אותו שם הרב עם אנשים, וזה. כן, הוא השקיע בזה הרבה בהפקה, ובאמת מאז יש כניסות קבוע. תשמע, להיכנס לשכם ככה... עם איזה פרייבט, זה שיגאון. שיגאון. אבל מה? לתת לערבי ישכם כמה עשרות אלפי קלצ'ניקוב, זה שיגאון מטורף. אז כאילו, זה מצחיק לעמוד במצב שהוא טירוף, ולהגיד איזה משוגעים הברסלב נכנסים ככה. שיגאון זה לתת לערבים פה בתוך ארץ ישראל, בלב ליבה של ארץ ישראל, בשכם, בג'נין, בטולקרים, ביריחו, בעזה, בכל מקום, לבוא ולחמש את האויב, ולתת לו להתנפח, ולתת לו להתלהב ולהתאמן על רציחות, ואז להגיד, ברסלב משוגעים. זאת אומרת, אז אני אומר, להיכנס בצורה לא מובטחת, לא מומלט ולא כדאי, אנחנו מחכים בסבלנות ובלי סבלנות, עד שיהיה כניסות לאור היום, כמו אדוני הארץ. כן, ואני רוצה להזכיר משהו על הכניסה האחרונה שהייתה. היה בה... חודשים האחרונים, מאז שומר החומות אפשר לציין, אולי קצת לפני, אחרי, התחילו ממש הידרדרות ביטחונית, המון אירועי ירי. באופן כללי, לא בדווקא בשכם. כללי. בשכם התחיל קטע שכמעט כל כניסה של הצבא נתקלת בירי, וגם בכניסות בקבר יוסף. ערבים גם ראו כי טוב, עשו הסתה וכל פעם לפני הכניסות, פרסמו את זה. כן. ויאללה, בלגן, הפסדים, מחכים, מחסומים. וכולי וכולי וכולי. מה עשו בצבא? במקום לטפל בבעיה כמו שצריך. להכיל. אז לא, אז אמרו, נעבוד עליהם. שמו תאריך אחד של, כאילו הכניסה. בפרסום הפומבי, הודיעו שהכניסה תהיה. והודיעו ממנהל את קבר יוסף, אי אפשר להגיד מתי התאריך, שלא ידעו, שהערבים לא ידעו. עכשיו אני את הצבא אמרתי, מה זה כאילו בסוף, מה אתם רוצים לעשות בזה כאילו? אתם באים כגנבים בלילה, אחרי שהפקרתם את יוסף בבור, ואז במקום, זה כמו אותו רעיון של כל ההתמגנות של כיפת ברזל וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, אז פרסמתי את זה, ואז קיבלתי כל מיני ריקושטים, לא משנה, לא ניכנס, למה זה, ונעלבו, וזה,
קצינים, אתה יודע, קצינים נורא רגישים. כן, לפרסום כללי, לביקורת. שורה תחתונה. בסופו של דבר נכנסו, ובאמת ירו עליהם, אני לא יודע איזה חוליה, וזה מביא אותנו לחוליה של שכם שחוסלה השבוע, שלושה מחבלים. לאור היום, צהל, ימם. שכוח ימם נכנס לאור היום, חסל אותם, אחרי שהם ביצעו, אני לא יודע אם גם את הפיגועי ירי בקבר יוסף, אבל ודאי כמה, חמישה, שישה או משהו כזה, פיגועי ירי על המחסומים, חווה חמש, כל מה שנקרא, מי שמכיר, הגיעו כל פעם לכיוון המחסומים. ליד המורה, ליד התמר. כן, ירו, ברוך השם, וכל האירועים לא היה נפגעים, וחוסלו. עכשיו, מצד אחד אתה רואה את זה, אתה אומר, וואו, בטח, במציאות היום הרופסת, נכנסו לתוך שכם, סוערבים, ימם, פאפאפאפאפאם, כיסחו אותם, מורידו, אתה מתלהב. ואז אתה אומר לעצמך, רגע, הרי יש פה מלא חוליות ירי, הרי רק אתמול, אחרי החיסול הזה, היה לפחות 3-4 פיגועי ירי, היום היה עוד, בצפון השומרון, בירושלים, הפרדה, איך שהתחלנו את השידור, היה גם פיגועי ירי בירושלים. ברחוב לא נידח. כן, באמצע ירושלים, זאת אומרת, בתוך ההלוויה, עשרות מחבלים חמושים, מצירים על כמה. הלוויה של המחבלים הארורים. של המחבלים, השלישייה הזאת מגדודי חלל אל-אקצא. האמא של המחבל, אחד המחבלים, מצולמת עם נשק. וואלה. בהלוויה. בסוף הפינצטה הזאת בתוך ים הטרור הורגת אותנו, הורגת אותנו. הרי הנה אתמול היה עשרות אירועים וכולם מתלהבים, והנה סוף סוף צהל, מה צהל? מה עשו? מה עשו? נלחמים בפינצטה, בסדר, אז המחבל הזה ברוך השם מת, השלושה האלה, אבל יש עוד אחרים. בסוף זה חברי כנסת ערבים מעללים ומשבחים את המחבלים האלה. זאת אומרת, חייבים להבין את התפיסה. יש פה חברי כנסת? כן. מי? אני לא זוכר מהציטוט, היה אחד שכתב גם שהם גיבורים, תהילה לגיבורים. חבר כנסת, ואתה מבין? כן, כן. אנחנו משלמים לו את המשכורת. הפוך, בעיניי זה טוב, לפחות שנבין עם מי אנחנו מתעסקים. אנחנו מבינים כבר 30 שנה, מה זה עוזר לנו? אתה מבין 30 שנה, יש עוד אנשים שצריכים לפקוח את העיניים. מאזינים שלנו מבינים. ואני אומר, אם לא נשכיל להבין שהפירוטכניקה הזאת, והוואו וואו, כמו שמפציצים בעזה, בסדר, שם לך איזה פצצה של מיליון דולר. קדחת. בום, טרח, איזה יופי, וואו, הכנסנו בהם. למה? כי אתה כל כך מתוסכל, שאתה אומר, או, סוף ספרגו איזה מחבל. כאילו, חזרו, חזרנו למה, מה, כאילו, על מה אנחנו מדברים? יש פה מדינת טרור, יש פה זה, וצריך להגיד את זה. וצריך, כן, לא להתלב. בסדר, כל הכבוד, באמת, אנשי הימם, לא כל הכבוד להם על הפעילות, זה כמובן. אז אני רוצה ברשותך, יש לפעמים שאתה מדבר בנושאים ביטחוניים, אנשים אומרים לך, אתה חושב שאתה מבין יותר טוב ממפקד הימם, איך מתמודדים עם טרור? אתה חושב שאתה מבין יותר טוב מאלוף פיקוד, משר הביטחון? אני בטוח שקודם כל מפקד הימם היה רוצה להוריד עוד הרבה מחבלים. אם יש יחידה... לא, בימם, אני אומר, אם יש יחידה שעוד... עוד עם סכין בין השיניים... לחלוחית. שם, ובכלל החיילים, בכלל החיילים, גם המחטים. אז אני אומר... היו רוצים לעשות הרבה יותר. הם בסוף כבולים, ויש דרג מדיני, ויש את המתק, והמתפש, והמנהל האזרחי. אוקיי, אז שואלים אותך, אתה מבין יותר טוב משר הביטחון בביטחון? קודם כל, יכול להיות שכן, כי שר הביטחון בסוף מונה מפוליטיקה. ברור שכן. ברגע ששר הביטחון משתף פעולה עם הסכם אוסלו, שהוא לקפל את הגאווה הלאומית של עם ישראל, ולתת לאויבים נשק. חתמו עשרות ראשי מערכת הביטחון, שההתנתקות תציל את ישראל. הם מטומטמים, הם לא מבינים מימינם ומשמאלם. סגן ראש המוסד מעשי, כמו שחשפנו בכל היהודי, עוזרת שהולכת ומצטלם לקורס עם תומכי טרור, ושכי מסיתים. אז זה לא העניין, בסוף הכל פה נובע מהפוליטיקה, זה לא המומחיות שלהם לביטחון. אוקיי, תן לי רגע, אז אני אומר, בביטחון הם לא מבינים כלום. ילד, תשאל ילד, אם מבין יותר טוב מאנשים כאלה שנראים מקצועיים מאוד ותמכו בהתנתקות, כמו שאתה אומר, ונתן דוגמה פשוטה, מה שאמרת, מוגן ירי, מוגן אבנים. הרי במדינת ישראל נורמלית, במדינה יהודית, עם גאווה יהודית, כל הג'יפים, דבר ראשון, להוריד את כל המיגונים מהג'יפים, תיסע חופשי, תפתח את החלון בנסיעה, מי שזורק עליך חצץ, תגיב בצורה יד קשה. חלס, שלום על שלום. אז לשאלת מי ששואל, מי מבין בביטחון, התפיסה הביטחונית היום של מדינת ישראל היא רופסת והיא חרפה, היא מעליבה את החיילים, כמו שאתה אומר שהם, יש להם לב בריא ורוצים להילחם, וזה לסרטט, מאוד קל לסרטט את, את הכיוון הישר והאמיתי.
טוב, סיימנו פרק נוסף. באמת שהדברים יהיו לעילוי נשמת שני היהודים העיקרים שדיברנו עליהם היום. מי ששומע אותנו כל אחד ייקח, אולי יעשה, ילמד איזה משהו, יעשה, לזכור. כן, גם נומי פרלמן ומשה ברבר. שם יקום דמם. שם יקום דמם. זה היה פרק נוסף של העסקת מדברים בהר. תודה ליהודה פרל על ההפקה. כאן אלחנן גרונר ומנחם בן שחר. נפגש בעזרת השם בתוכנית הבאה, ורק נגיד תודות ליעקב בן ניסן, האורח שלנו היום, וניתן להזין לכל הפרקים של מדברים בהר, ולהסקטים נוספים של הקול היהודי, באתר האינטרנט הקול היהודי, סומני הסקטים, וכן באמצעות קו הטלפון במספר 079-917-9981. נשמח מאוד לקבל מכם פידבקים, הערות, המלצות, בכתובת הדואר האלקטרוני שלנו, מדברים 6, strudelgmail.com, והעסקת בחסות, הקרן לנחלת עצמאות, הקרן מסייעת לארגונים הפועלים לחיזוק האתוס היהודי והציוני של ישראל. ניתן לתמוך ולתרום לפעילות הקרן באתר הקרן לנחלת עצמאות.